סרטון קצר על איך להתחבר למאג'יק סקול בגרסת אנטרפרייז ולא לגרסה חינמית. אני בגוגל מחפשת מאג'יק סקול, לוחצת, אני אומרת שאני מורה, ועוד פעם אני צריכה להגיד שאני מחנך, ועכשיו אני נכנסת להרשמה של גוגל. עכשיו צריכים לרשם בגוגל עם המייל של המחוז תל אביב. אני נגיד לא זוכרת את המייל שלי כי זה איזה 7-8 ספרות, אבל אני יכולה לעשות a@TADED.org.il. שימו לב, a@TADED זה מחוז תל אביב, .org.il, לוחצת על next, הוא מביא אותי למסך של ההזדהות אחידה שאנחנו כבר מכירים טוב מפורטל עובדי הוראה. מכניסים את הנתונים, אפשר אז להיכנס למאג'יק סקול. בינתיים בגרסה בתשלום. מתנה ממשרד החינוך. שבהצלחה, ביי.